יש לנו את הזכות לפגוש את אהוד גול, מנהל בעברו במערכות ביטחון, חוקר ומרצה בנושא חברה בביטחון, והיום אנחנו עם הרצאה סופר מעניינת. רגע, אני אצא מהשיתוף מסך. אהוד, אתה יכול כבר לשתף מסך. סופר מעניינת, תכף תשמעו על מה ההרצאה, ניתן את הכבוד לאהוד לספר. 20 דקות שלך, אני אתן לך סימן דקה לפני, בסדר? אוקיי, אז שלום, צהריים טובים, לי קוראים אהוד ואנחנו נדבר על רצח רבין, כרוניקה של כישלון מבצעי. כולכם ברביעי בנובמבר 1995 זוכרים בדיוק את הרגע הזה. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. יהי זכרו ברוך. עבור כל אזרח במדינת ישראל, הרגע הזה שאיתן אבר, ראש לשכתו של רבין, יוצא מאיכילו ומבשר על מותו של רבין כתוצאה מההתנקשות, הוא רגע משמעותי, הוא רגע דרמטי. גם היום, 28 שנה אחרי, כולנו זוכרים איפה היינו ששמענו את זה. עבור שירות הביטחון הכללי, השב"כ, רצח רבין הוא הרבה יותר מאירוע דרמטי. רצח רבין הוא אחד האירועים, אחד הכישלונות המבצעיים הגדולים ביותר שידע הארגון, כיוון שהמאובטח מספר אחד של היחידה לאבטחת אישים, שזה ראש ממשלה, נרצח במרכז הארץ, במרכז תל אביב, שהוא מוקף שוטרים ומאבטחים, ומכאן ששם ההרצאה הוא רצח רבין, כרוניקה של כישלון מבצעי. לי קוראים אהוד גול, ובין השנים 95 עד 2016 היה לי הכבוד לעבוד בשירות הביטחון במגוון תפקידי שטח, מודיעין וניהול, והיום אני מרצה בנושא חברה וביטחון, ואת ההרצאה הזו אודות רצח רבין יצרתי אחרי שפרשתי משירות פעיל, אחרי מחקר ותחקיר שעשיתי והגעתי לארכיונים ולחומרים, ואני רוצה להביא לכם את ההרצאה אודות הכישלון, אודות רצח רבין, ואני אעשה את זה דרך הזווית של ששת האנשים שאתם רואים עכשיו על המסך שלכם, שחלק מהשמות אתם מכירים: יגאל עמיר, שלומי הלוי, רוני קמפלר, בנימין אברשומי, אוגו מקב ומורדי ישראל. כל אחד מהאנשים האלה רלוונטי וקשור לאותו ערב. את השם יגאל עמיר כולם מכירים, שאר השמות אני מניח פחות. חלקכם אומר עברו שמי, אני מכיר אותו, זה זה שזרק את הרימון שאמיל גרינצווייג נרצח ממנו, אז זה לא אותו אחד, ההוא יונה אברושמי, זה בנימין אברשומי. ובואו נראה איך כל אחד מהשישה האלה קשור. האמת שבהרצאה הרחבה שלי אני מתייחס לכל השישה, היום בהרצאת דמו הזו אנחנו נתייחס רק לחלקם על קצה המזלג. והאדם הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא שלומי הלוי, זה הבחור השני מצד ימין. מי זה שלומי הלוי? ביוני 1995, חצי שנה לפני רצח רבין, שלומי הלוי הוא סטודנט שלומד מחשבים. לפני כן הוא שירת בשירותו הסדיר, סליחה, בחיל המודיעין כמש"ק מודיעין, וגם במילואים הוא משמש כמש"ק מודיעין אצל קמ"ן פיקוד מרכז בירושלים. זאת אומרת שיש לו סיווג ביטחוני גבוה, סיווג ביטחוני של קהיליית המודיעין. וביוני 1995 שלומי הלוי, שהוא סטודנט, לוקח את עצמו ונוסע ליחידת המילואים שלו ומבקש לשוחח עם מפקדו, סגן אלוף אמנון סופרין, שהוא קמ"ן פיקוד מרכז. שלומי בא אליו ומספר לו את הסיפור הבא. הוא אומר לו: אתמול הייתי בתחנה המרכזית החדשה בתל אביב, וכשהייתי בתחנה המרכזית הלכתי לשירותים, וכשהייתי בשירותים, בתוך תא השירותים, נכנסו שני אנשים לחדר השירותים. הם לא ידעו כנראה שאני נמצא שם, והם שוחחו ביניהם, ואני שמעתי על מה הם דיברו. הם דיברו על כך שיש בחור תימני קטן עם אקדח שרוצה להרוג את ראש הממשלה רבין. יוני 95. מפקדו שואל אותו: מי אלה היו? הוא אומר: אני לא יודע, לא ראיתי אותם, אני לא יודע לאן הם הלכו, אני רק שמעתי מה שהם שוחחו ביניהם. אני הייתי בתוך תא השירותים והם נכנסו לתוך חדר השירותים. אמנון סופרין, סגן אלוף אמנון סופרין, קמ"ן פיקוד מרכז, מעביר את המידע לשירות הביטחון, ושירות הביטחון מבקשים שיבקש מאותו שלומי הלוי הסטודנט לסור לתחנת המשטרה הקרובה ולמסור את המידע בעדות משטרתית מסודרת. שלומי הלוי מסכים ומוצא את עצמו מול איש משטרה בירושלים, חוזר על המידע: הייתי בתחנה המרכזית בתל אביב, נכנסתי לשירותים, שני אנשים נכנסו, שוחחו ביניהם על כך
שיש בחור תימני קטן עם אקדח שרוצה להרוג את ראש הממשלה. גם לשוטר שלומי הלוי לא יודע להוסיף פרטים של מי אלה היו, לאן הם הלכו, כי הוא רק שמע אותם מדברים מחוץ לתא שהוא נמצא. איך המידע הזה קשור לרצח ולרוצח אנחנו נראה בהמשך. ברביעי ל-11.95 עצרת התמיכה, עצרת פוליטית, עצרת תמיכה בהסכמי אוסלו בכיכר מלכי ישראל, מסתיימת עם הירידה של רבין במדרגות שאותם אתם רואים פה בצד ימין, ועם היריות של יגאל עמיר, ולאחר מכן ההודעה של איתן הבר על מותו של רבין. ממשלת ישראל מתכנסת בלילה שאחרי שנודע שרבין נפטר כתוצאה מהיריות, מתכנסת בקריה לישיבת אבן מיוחדת, ממנים באותה ישיבה את שמעון פרס למחליפו, לראש ממשלה, והדבר הראשון שהממשלה בראשותו של פרס עושה בהיבט של רצח רבין, זה להקים ועדת חקירה ממלכתית לחקור את רצח ראש הממשלה. ועדת חקירה ממלכתית, כידוע לכם, היא ועדת חקירה העליונה ביותר הקיימת במדינת ישראל. יש לה סמכויות של בית משפט בהיבט של לזמן עדים, עדים חייבים להופיע בפניה, הם חוקרים את העדים, עדים גם מגיעים עם עורכי דין לוועדה. ובראש הוועדה הזו שמים את מאיר שמגר, מי שהיה נשיא בית משפט עליון, ויחד איתו את צביקה זמיר שהיה ראש מוסד ואלוף בצה"ל, נפטר לפני כחודש וחצי אגב, ואת פרופסור רוזן צבי, איש אקדמיה בכיר. ועדת החקירה מקבלת מנדט לחקור לא את ההיבט הפלילי, כי את ההיבט הפלילי חקרה המשטרה והשב"כ, אלא מה קרה שם באותו ערב מבחינת סידורי אבטחה, מי הבטיח, מי לא הבטיח, איך קרה הכישלון הזה, ולכך היא מקבלת מנדט. והדבר הראשון שעושה ועדת החקירה, ועדת שמגר, כשהיא מתכנסת, זה להוציא את ההודעה הזאת שאתם רואים עכשיו על המסך שלכם בכל כלי התקשורת הכתובים בישראל. ומה זה ההודעה הזו? זו הודעה שאומרת, אנחנו ועדת חקירה לרצח ראש הממשלה רבין, מזמינים כל אזרח במדינת ישראל שיש לו מידע שהוא חושב שאנחנו כוועדה צריכים לדעת, לכתוב לנו לתא דואר 4627 בירושלים. מה שעומד מאחורי ההודעה הזו זה פנייה לחוכמת ההמונים לקבל אולי מידע שהוועדה לא הצליחה לאסוף, אבל הדבר המרכזי שעומד מאחורי ההודעה זה רצון של הוועדה לקבל משהו שהיום נשמע לנו טריוויאלי, שזה תיעוד מצולם בווידאו של מה שקרה שם. אנחנו אמנם ב-95 ולא ב-2024 שיש מצלמות בכל מקום ולכל אדם, אבל עדיין מרכז תל אביב, אבן גבירול, כיכר מלכי ישראל, מחפשים מצלמות אבטחה, מחפשים מצלמות של העירייה, מחפשים מצלמות של תקשורת, אין שום סרט שמתעד את האירוע. והוועדה מקווה שאולי בעקבות המודעה הזאת בעיתון, מישהו שאולי צילם יעביר לסרט. בעקבות המודעה הזאת שאתם רואים בעיתון, שפורסמה ב-17 לנובמבר 95, ועדת שמגר מקבלת שקים שלמים של מכתבים מאזרחי מדינת ישראל, וכשפונים לאזרחי מדינת ישראל מקבלים את כל הטוב שיש במדינת ישראל, אנשים שמספרים שהם חלמו בלילה שמי שרצח את רבין זה חייזרים ונוקבים בשמותיהם ואיפה אפשר למצוא אותם, אנשים שמספרים סיפורים נוספים על חלומות שהיו להם, על קונספירציות וכולי, אבל ועדת שמגר מה שהיא מצפה שמישהו ישלח לה סרט או יגיד לה יש לי סרט. ואכן ב-17.11 רואה בחור בשם רוני קמפלר את המודעה, יושב וכותב את המכתב שאתם רואים עכשיו על המסך בכתב יד. שלום רב, אני צלם חובב וברצוני למסור לוועדה קלטת וידאו ובקטע של 8 דקות שצילמתי באזור הרצח, לפני הרצח וכן את הרצח עצמו. לפי הבנתי לקטע אמור ערך חקירתי והיסטורי רב ביותר, לכן אבקש למוסרו לוועדה מכתב לוואי בדרך הבטוחה ביותר. כמו כן אבקש לא לפרסם את שמי עד סיום עבודת הוועדה. בכבוד, רוני קמפלר, רחוב, טלפון, טלפון. הוועדה מקבלת את זה במכתב עם בול. באותו יום רצים לפגוש את אותו רוני קמפלר שאומר להם, אני צלם חובב, יש לי איזה מצלמה כזאת ישנה, אני הולך ומצלם הרבה אירועים, אני מטעם עצמי, אף אחד לא שולח אותי, לא שלח אותי, לא תקשורת, לא גוף פוליטי, והלכתי וצילמתי גם בעצרת, בהתחלה צילמתי למטה, בצד של המדרגות, ואז אמרו לי ללכת משם, עליתי לגג של גן העיר, צילמתי ותפסתי את הרצח, והנה הקלטת, אתם יכולים להשתמש בה. שואלים אותו, מה חיכית מהרביעי בנובמבר עד ה-17 לנובמבר עם הקלטת שכל העולם מחפש תיעוד כזה? הוא אמר, חיכיתי שתקום ועדת חקירה ניטרלית, וברגע שראיתי את המודעה שלכם בעיתון הבנתי שזה הוועדה לה אני מוסר את הקלטת ולא למשטרה ולא לשום גוף אחר,
ואז זה מה שהוא עושה, מעביר להם, מכניסים באותו את הקלטת הזאת לוידאו, ורואים שזה בדיוק מה שכל העולם מחפש, וועדת החקירה יש לה עכשיו סרט שבו היא משתמשת ורואה מה באמת קרה. ועדת החקירה לא מפרסמת ב-17-11 שיש בידה סרט, היא שומרת את זה כחודש בסוד ומשתמשת בזה, ואחרי חודש רוני קמפלר הצלם עושה מסע ומתן עם חברת החדשות של הערוץ השני וידיעות אחרונות, ומוכר להם את הסרט, ואחרי שהוועדה מסיימת להשתמש בסרט, אז ב-19 בדצמבר 1995, בבוקר ידיעות אחרונות מפרסם תמונות מאותה קלטת, ובערב כל עם ישראל, רייטינג של 120%, יושבים וצופים באותה קלטת מפורסמת. מה שאתם רואים פה זה תמונה מתוך הקלטת, מסומן בעיגול אדום יגאל עמיר, ופה רבין שהוא יורד, זה ממש הקטע שיגאל עמיר שולף את האקדח, ובעוד רגע הוא יירה בו והתנקש בו, אני מניח שאתם מכירים את הסרט הזה. בכל אופן, לאחר הסרט, ועדת שמגר אוספת גם עדויות ומתחילה לדבר עם אנשים שהיו שם במדרגות. ואחת העדויות של בחור בשם נועם קדם, סדרן, הוא מדבר על איזשהו סדרן שעמד שם על המדרגות, הוא אומר, עמד ממש על המדרגות, מישהו בריא גוף נקרא לזה ככה, שחום עם שיער קצר ועליו כובע מאור נדמה לי, כובע קסקט מאור עם חולצה וגופייה, טישרט שקצת קטנה ממידותיו, מכנסי התעמלות כאלה, תיאור מאוד מוזר של מישהו שעמד שם על המדרגות. ועדת שמגר מקבלת גם מדרור שעבד שם בעצרת צלם, אומר על אותו אחד, היה שם מישהו אולי לא שייך, חולצה לבנה, מכנסיים קצרים, הייתי בטוח שהוא איזה נהג של איזה שר או משהו, אבל לא נראה לי הוא נתן את האישורים במקום. זאת אומרת, דרור העד הזה אומר לוועדת שמגר, האיש הזה עם המכנסיים הקצרים עמד שם במדרגות וגם נתן את האישורים. גם יגאל עמיר אחרי שנחקר במשטרה מדבר עם ועדת שמגר ואומר להם שהיה שם סדרן עם קסקט והוא התחיל לעשות בעיות והיה נראה לו מוזר שהוא אזרחי, כלומר לבוש אזרחי, והוא פוקד על שוטרים. זאת אומרת, יגאל עמיר שהיה 20 דקות ברחבה עד שהוא ביצע את הרצח אומר היה שם איזה סדרן כזה עם כובע קסקט שאמר לשוטרים מה לעשות. נשמע מאוד מוזר לוועדה, ולשמחתה חוץ מהסרט וידאו היא מקבלת גם תמונות סטילס שצילם צלם עיתונות בשם גרשון שלווינסקי, וזו תמונה שבאמת שמעון פרס פה במדרגות יורד, ותראו מה היא רואה בתחתית המסומן עכשיו בחץ אדום, בתחתית המדרגות, בן אדם שעולה בדיוק לתיאור של העדים, כובע קסקט, מכנסיים קצרים, ומי זה הבן אדם הזה? שאם אני אשאל אתכם מי זה הבן אדם הזה פה מסומן בעיגול, זה שוטר, יש לו מדים של שוטר. הבן אדם הזה פה יש לו מדים של מאבטח, הוא מאבטח. זה יש לו מדים של איש יסם, לבחור הזה יש מדים של מאבטח אישים, אבל מה זה המדים האלה של הבחור מכנסיים קצרים? מה זה יחידת מוכרי הארטיקים של חוף בוגרשוב? אז זה אדם מאוד מוזר, ותראו באיזה קרבה הוא עומד לאישים, לפרס ועוד מעט לרבין. אז ועדת שמגר מבינה שקוראים לו בנימין אברשומי, והיא מביאה אותו לעדות בפניה, ואני רוצה להשמיע לכם את העדות של בנימין אברשומי בקולו שלו בפני ועדת שמגר. שמי אברשומי בנימין, 513-7272, מבית שאן. לפי החוק עליי להזהיר אותך שעליך לומר את האמת, כל האמת ורק את האמת, אם לא תעשה כן אתה צפוי לאנשים הגבוהים. בסדר, אני אומר רק את האמת, בוודאי. עכשיו, אנחנו ביקשנו ממך לבוא לכאן כי אנחנו יודעים שאתה היית בעצרת ורצינו לברר איתך כמה פרטים שקשורים בנוכחות שלך. אמת. מתי בערך אתה הגעת לעצר? אני הגעתי בין הראשונים. התמקדתי במדרגות. באיזה שעה באת? משעה 7. 7 בערב. כן, מ-7 בערב. אני באתי במיוחד, אני תמיד צופה לדברים האלה. אני תמיד הולך למקומות, אני מוכר, מוכר חזק, מראש השבק ועד הדרגה הכי בכירה בצה"ל, כולם מכירים אותי. בתור אברשומי שאני בא למקומות ועמדתי שם במחסום. זאת אומרת, אברשומי אומר להם, אני אברשומי מבית שאן, באתי מוקדם, התמקמתי במדרגות, אני אברשומי שבא למקומות, אני הולך לכל מקום, כולם מכירים אותי כאברשומי שבא למקומות. אני מניח שכשאני אומר את זה, אז הראש שלכם אומר לעצמו, טוב, זה לירן חולצה אפורה. אז כן, אברשומי הוא הלירן חולצה אפורה של רצח רבין. אברשומי הוא לא סדרן, הוא לא שוטר, הוא שום דבר, הוא אברשומי מבית שאן, שפשוט הגיע לשם, נעמד, והתחיל לנהל את העניינים.
ברור לכם שמדובר במחדל הבטחתי לא פחות מיגאל עמיר. ההבדל היחידי בין הברשומי ליגאל עמיר, שיגאל עמיר הגיע עם אקדח והברשומי הגיע בשביל לעזור, אבל במבחן התוצאה אחד רצח ואחד לא, אבל מבחינת כוחות ההבטחה, מבחינת המחדל ההבטחתי, הברשומי הוא לא פחות מחדל מיגאל עמיר. כמובן שבסרט של קמפלר, הצלם החובב, רואים גם את הברשומי, זה מתוך הסרט, והבחור הזה פה זה הברשומי וזה יגאל עמיר. אז כמובן שהוא מופיע שם, ובהרצאה ארוכה אני מראה את זה גם ביתר פירוט. לגבי יגאל עמיר, יגאל עמיר שנעצר במקום נלקח לחקירה, ובחקירתו קודם כל הוא מיד הודה ברצח, הוא שחזר, הוא נתן פרטים, הוא היה מאוד גאה במעשה שלו, לרגע הוא לא הסתיר אותו, והוא מספר שהוא החליט לרצוח את רבין על רקע אידיאולוגי, על רקע התנגדותו לתהליך אוסלו, והוא מספר שהוא הגיע עם אקדחו בשלוש פעמים קודמות לאירועים שבהם רבין היה במטרה לרצוח אותו, אבל הדבר לא הסתייע, ורק בפעם הרביעית, זאת אומרת כיכר מלכי ישראל זה הפעם הרביעית שהוא מגיע עם אקדחו על מנת לרצוח. הפעם הראשונה הייתה ביד ושם, באיזשהו טקס שיד ושם עושה להכנסת קרון רכבת שהביאו מאירופה למוזיאון, ורבין הוא אורח הכבוד. יגאל עמיר נוסע ליד ושם בשביל לרצוח את רבין בטקס, אבל בדרך יש מודיעים על איזשהו פיגוע שהיה באותו יום, ורבין מבטל את השתתפותו, וכך לא בוצע רצח באותו יום. הפעם השנייה הייתה באירועי המימונה בירושלים ב-95, מלון נוף היה אירוע מימונה שפורסם שרבין יהיה אורח הכבוד, גם לפה הגיע יגאל עמיר בשביל לרצוח, אבל סידורי הבטחה היו שם כאלה שהוא לא יכל להתקרב בכלל, אז הוא הלך. ובפעם השלישית זה מחלף כפר שמריהו שקרוב לביתו, היה חנוכת המחלף בנוכחות רבין, הוא מגיע על מנת לרצוח, אלא שהוא מגיע מאוחר וכבר הטקס נגמר. והפעם הרביעית הייתה בכיכר בצאת השבת ברביעי בנובמבר. יגאל עמיר מספר שהוא עושה הבדלה עם הוריו בהרצליה, לאחר מכן לוקח את אקדחו, מוציא את המחסנית, מוציא את הכדורים, מחזיר את הכדורים, מכניס את המחסנית, דורך את הנשק, נוסע באוטובוס לתל אביב, לכיכר מלכי ישראל, ואז הוא מסתובב, בסופו של דבר הוא מגיע לרחבה שמתחת למדרגות, והוא נמצא שם כ-20 דקות עד שהוא מבצע את הרצח. הוא מרגיל את הנוכחות שלו לשוטרים, את הנוכחות שלו, הוא גם מדבר שם עם שוטרים. שוב, בהרצאה אני מפרט בדיוק את כל המהלכים שהוא עשה ואיך הוא הצליח לשרוד 20 דקות עד שהוא מבצע את הרצח. אז זה לגבי יגאל עמיר. אני רוצה לחזור לסיפור של שלומי הלוי, שזה הסטודנט ששמע בשירותים שיחה על תימני קטן. אחרי הרצח מבחינים שיגאל עמיר היה ממוצא תימני, היה לו אקדח, הוא היה קטן יחסית בגובה, והוא רצח את רבין. לכאורה תואם אחד לאחד את הסיפור של שלומי הלוי. מזמינים את שלומי הלוי לחקירה ושואלים אותו, האם יכול להיות שהמידע שמסרת ביוני על השיחה בשירותים קשור ליגאל עמיר? שלומי הלוי אומר, לוקח נשימה ואומר, כן, קשור. מה מסתבר? שלומי הלוי הכיר את יגאל עמיר, הוא למד בבר אילן איזשהו סמסטר, הוא הכיר אותו, ידע קוראים לו יגאל עמיר, שהוא מהרצליה ושהוא לומד משפטים. לשלומי וליגאל עמיר הייתה חברה, ידידה משותפת בשם אילה. אילה באה לשלומי הלוי ביוני 95 ואומרת לו, שלומי, יש את הבחור הזה, יגאל עמיר מהרצליה שלומד בבר אילן, מכיר אותו? הוא אומר, מכיר. הוא קיצוני בדעותיו, יש לו אקדח, הוא מדבר על זה שרבין צריך למות, אומרת לו אילה. אנחנו צריכים להעביר את המידע הזה לרשויות, בכדי שאם הוא באמת מתכוון לרצוח את רבין, שיעשו עם זה משהו. והשניים מחליטים להעביר את פרטיו של יגאל עמיר, אבל הם אומרים בחקירה שהם לא היו בטוחים שיגאל עמיר באמת יבצע את הרצח, ואולי הוא סתם מקשקש, והם לא רצו להיות מלשינים, לכן הם לא מסרו את שמו, אלא הם המציאו סיפור שלא היה ולא נברא על התחנה המרכזית בתל אביב, והכניסו את מירב הפרטים שהם חשבו שעם הפרטים האלה המערכת תגיע ליגאל עמיר. אמרו תימני, קטן, עם אקדח, וחשבו שבזה יגיעו אליו. ולצערנו מהמידע הזה לא הצליחו להגיע ליגאל עמיר. אז כשמדברים על האם היה מודיעין שמקדים אודות יגאל עמיר, זה השביב מידע שהיה אותו סיפור של שלומי הלוי. שלומי הלוי עצמו כמעט ולא נקרא. לא, יש לי עוד דקה. שלומי הלוי כמעט ולא מתראיין, אבל באחד הראיונות הוא מספר שהוא מסר את העדות וחשב שאולי יזמינו אותו לחקירה, ואם היו לוחצים עליו בסוף בחקירה הוא היה נותן את זה, אבל בסופו של דבר הוא לא נתן את זה.
מה שאני רוצה לסיים את הדבר הזה זה בנאום של רבין מאוגוסט 1992 מטקס סיום קורס פיקוד ומטה. רבין בקולו שלו מדבר על חלק מהסיבות שגם הובילו לצערי לכישלון הזה של רצח רבין. בואו תשמעו אותו. לאחת הבעיות הכואבות שלנו יש שם, שם פרטי ושם משפחה, וזהו צירוף שתי המילים, יהיה בסדר. צירוף המילים האלה, שרבים שומעים אותם בחיי היומיום של מדינת ישראל, הוא בלתי נספר. מאחורי שתי המילים האלה חבוי בדרך כלל כל מה שלא בסדר, יהירות ותחושת ביטחון עצמי, כוח ושררה שאין להם מקום. היהיה בסדר מלווה אותנו כבר זמן רב, שנים רבות, והוא סממן לאווירה הגובלת בחוסר אחריות ברבים מתחומי חיינו. היהיה בסדר, אותה צפיחת כתף, אותה קריצת עין. חזק. תודה רבה רבה לאהוד. אתה רוצה להגיד מילה אחרונה? ככה זה יסתיים לו עם רבין, קולו של רבין. אתה רוצה להגיד מילה אחרונה? רגע, אפשר לבקש להראות שוב פעם את לא, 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 אנחנו חייבים להמשיך הלאה, חייבים להמשיך הלאה, וזה בדיוק העניין, זה טעימה באמת מהיכולות המדהימות של כל המרצים שנמצאים פה בקהילה של הנבחרות, ואנחנו מביאים לפתחכם את חלק מההרצאות, כל פעם חלק אחר, שנייה, רגע אני אגיד, ולכן אין לנו אפשרות לתת עכשיו עוד דברים, אנחנו עוברים תחת להרצאה הבאה, אז אני אתן את הזכות לאהוד להיפרד מכם, ואני אשתף מסך, איך זה קפץ לפה, כן. כן, אני רק אגיד מילה אחרונה על ההרצאה. ההרצאה היא במשך כשעה, שעה ועשר דקות, עם הרבה מאוד גילויים שלא מכירים, וההרצאה היא לחלוטין לא פוליטית, היא עוסקת רק בעניין של הרצח עצמו, ואני מעביר אותה, אין בעיה להעביר אותה בשום גוף וארגון, אין שם עיסוק בוויכוח הפוליטי שיש בחברה הישראלית שנסוב אודות הרצח. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לאהוד. כמובן כאן אפשר לסרוק את ה-QR ולפנות אלינו לעוד הרצאות או להרצאה ארוכה, שלאהוד יש לו באמת יופי של הרצאות. תודה רבה לאהוד.